הידוע עדיין במקומותינו בשם הלא נכון ועדיין מעליב, אני חייבת להגיד, ניתוח לשינוי מין. ואולי אחר כך אני אומר כמה מילים מדוע הוא לא נכון והוא מעליב. בכל אופן, אני רוצה להיכנס קצת לעובי הקורה של המצב המשפטי ושל הניתוחים האלה ועל הדרך שבה, והחלק מהפרקטיקות שנוגעות לניתוח הזה, ולבחון אותן לאור תפיסות של אתיקה רפואית ולראות כיצד הן משרתות או לא משרתות מטרות של פיקוח חברתי על מי שסוטה מן הנורמות המיניות והמגדריות של החברה. אילנה ציינה בעבודה שלה